יש שאלות? יש לי שאלה לגבי המאמרים שלך. רגע, לדבר לפי התור, אחרת לא נבין כלום. כן. שלי מדבר. אפשר רק שאלה קצרה לגבי המאמרים שלך? כן. אני רק עכשיו הספקתי לעיין בזה. זה בעצם זה? שאלה. אפרים, אני שם לב שהם רוצים שניגש אליהם או דרך פייסבוק או דרך גוגל. יש דרך, מה אם אני לא משתמש לא בזה ולא בזה? יש לי אפשרות פשוט להוריד קובץ וורד או משהו כזה? PDF, כן, אפשר להוריד PDF בלי כמה שאני יודע. טוב, אוקיי, אני אצטרך להתמודד עם. אוקיי. אני שם לב ששני המאמרים האחרונים, אחד כתוב עליו Learning Yiddish by Proxy, Part 2, ולפני זה Interactive Yiddish Course. האם זה בפועל Part 1? לא, זה מה שאני אומר, שאפרים הגזים ושלח לכם יותר מדי מאמרים, וזה מבלבל. המאמר הקובע, שאני חושב שהוא שלח לכם, זה Learning Yiddish by Proxy, Part 2. שם יש לינקים לחלק, לינק למאמר. אוקיי, בסדר. כשאתה רואה Part 2, אז ההיגיון אומר שיש באיזשהו מקום Part 1. אם אני לא טועה, Part 2, Learning Yiddish by Proxy. שם יש לכם לינק, על הלינק, ומגיעים לפארט 1. זה רק שני המאמרים שאני מבקש לקרוא. כל היתר לא רלוונטי. בסדר. אם כבר לשלוח עוד מאמרים, אני יכול לשלוח לכם עוד 150 מאמרים, מה זה יעזור? צריך להיות שיטתי. בסדר. טוב, יש עוד שאלות? מישהו ניסה קודם, בזמן ששלי דיבר. לא. אז אנחנו ניגשים למוניש. אפרים, אם אתה פנוי כרגע, איפה הגענו, לאיזה בית? הבתים ממוספרים, שלמה צריך לקבל גם. נכון. זה מופיע על המסך. זה מופיע על המסך, החל מבית 32 לדעתי, אנחנו נקרא היום. נכון? כן. כמה בתים יש? כמה בתים יש? בסך הכל? יש לא מעט, רגע, יש 146. אוקיי, אז אנחנו נשתדל, אני לא חושב שנספיק, השבוע זה השבוע האחרון בתוכנית הרגילה, אחר כך יש הפסקה של חודש, יש לנו עוד 2 שיעורים, ננסה להספיק כמה שאפשר יותר, ולכן הייתי מבקש מבלה לקרוא. איזה בית אמרתם? 32. 32, okay. Und dort in der Teive, in Schneien und Frist, dort hat sich Samael geflochten ein Nest. לתרגם, יחיאל? כן. קודם כל לא הבנתי, und dort in der, מה אמרת? Und dort in der Teive. אוקיי. בתיבה. תקראי שורה ראשונה ותתרגמי. אוקיי, und dort in der Teive, ושם בתיבה, תיבת נוח אנחנו מדברים, in Schneien und Frist, רגע, אני צודקת? זה תיבת נוח או שזה תיבה... אחרי שהיא כבר נתקעה על הר ערערת. כן, כן. in Schneien und Frist, בשלג ובכפור. לא, לא כתוב שלג. כתוב שניין. שניין. מה זה? שני זה שלג, מה זה שניין? פעם מישהו אמר לי... שלמה, מה עם היידיש הפסיבית שלך? שניין זה מילה שקיימת אצלך? כן, שניין זה כשיורד שלג. מה אתה אומר? זה ברבים? זה שלגים? בדיוק.
זה, אני מנסה לדייק, רבותיי. אז נכון ששני זה שלג ושני זה גם קשור לשלג, אבל שניהם בשלגים und in Frest. אז אם ככה פרסט זה כפורים. נכון, ואיך אומרים ביחיד? פרוסט. פרוסט, כמו באנגלית, נדמה לי. פרוסט. כן. ושם בתיבה, בשלגים ובכפורים, כן? דורט הוט זיך סמאל, רגע, אני שומע מוזיקה, אבל לא את קולך. Und dort hat sich Samael geflochten ein Nest. מה זה? יכול להיות שיש לך תקלה עם המיקרופון? לא קונטקט. אני שומע דוקטור דוליטל מלמד את אלייזה להגיד The rain in Spain is falling on the plane, כן. או אליזה. בלה, תחזרי, אנחנו סולחים לכל. חזרתי, המחשב שלי השתגע. כן, נהיה לו קר וחם מכל הכפור והשלגים. דורט הוט זיך סמאל, סמאייל אולי? סמאל, השטן, נו. סמאל, גפלוכטן הנסט. מהו הפועל? גפלוכטן? הוט זיך גפלוכטן. כן, רגע, מהו הפועל? הוט זיך גפלוכטן, או הוט גפלוכטן זיך? עם פועל העזר, הוט זיך גפלוכטן, או הוט גפלוכטן זיך לעצמו. מה זה גפלוכטן? קלה, מלשון לקלוע צמא, או משהו כזה? נכון, נכון. פלכטן זה לקלוע. הוט זיך גפלוכטן הנסט. הנסט. הוא קלה לעצמו כן. כמו כן לציפור. בדיוק. שורה הבאה. אוקיי, זה כבר הבית הבא. אונקייגן דם צוהר, קמט... לא כתוב קייגן, אין שם שני יודים. אונקייגן דם צוהר, קמט על אינדר פרי, ליליס די גולדן אלוקם זיכצו. זיכצו. כן. שורה ראשונה, תראי עליה. אונקגן דם צוהר, וממול הצוהר, החלון. כן. הגול שנראה כמו ראי, כן. פרי. אני לא יודעת מה זה על, גם זה קיצור, א' למד עם אפוסטפי. לא שומעים אותך. אינדר פרי. מה השורה השנייה? הסתרקה בבוקר, אבל חסר לי משהו. אינדר פרי. לא, השורה השנייה. כן, אני קוראת את השורה השנייה. אנחנו לא... מה היא השורה השנייה? קמט על אינדר פרי. אוקיי, תרגום. הסתרקה בבוקר. לא, זה לא זמן עבר, זה לא זמן עבר. לא. איפה פועל העזר? אין פועל העזר של הזמן עבר. קמט. הזמן הווה, נו. נכון, מסרק, או מסרקת, כן? על... המחשב שלך מתעניין. גרש כזה, אני לא יודעת מה זה. קמט על אינדר פרי. כן, אני יודעת. מה זה על? ויש גרש. יש גרש, כן. למה יש גרש? בדרך כלל, כשיש גרש, באורתוגרפיה של העיתונות ביידיש, או באורתוגרפיה ישנה, הגרש מיותר, אבל פה הוא לא מיותר. כשיש גרש, למשל, כשאומרים סגייט, סמך גרש ג' י' י' ט',
זה קונטרקציה, נכון? כן. אס גייט. הגרש מסמן שנפלה איזה אות. על אינדפרי, הגרש פה מסמן שחסרה העין, במקום שיהיה כתוב על אינדפרי, על אינדפרי. מסרקת. כל בוקר, אם ככה. אני יודע בגלל שהבאה, כן? מסרקת על אינדפרי, כל בוקר, כן? כל בוקר. הבאה. ליליס די גולדנה לוקן זיכצו. ומכיוון מכיוון שי"ל פרץ הוא יהודי פולני, לוקן זיכצי. נכון, אז הוא עושה חריזות דיאלקטיות, אבל איך השורה האחרונה הזאת? לוקן זיכצו. לוקן זיכצי. כתוב צו, אבל... עכשיו, מהו הפועל? כתוב צו, אבל אמור צי. כן, מהו הפועל? קמט-זיך. עדיין לא מלא. אז רגע. קמט-זיכצו? קמט-זיכצי? נכון. קמט-זיכצו, או הפועל הוא צוקמן. כן? צוקמן. ואז השאלה היא מה המשמעות של הפרפיקס צו לפועל קמן. קמן לסרוק, צוקמן, הפרפיקס צו, בזמנו ראינו כל מיני אפשרויות, אפשר לראות כתוספת. צוקמן, זאת אומרת, לסרוק עד כדי שהתסרוקת מסודרת. כן? אז לילית בבוקר מסרקת מול הצוהר, עירי גולדנה לוקן. מה היא מסרקת? את טלטליה המוזהבים. ומי זאת לילית, רבותיי? בלה? זוגתו של סמאל. נכון. ולא רק זוגתו של סמאל, אלא עד כמה שאני יודע, דמות של עולם משמאל, איפה שהנישגוטה הלא טובים נמצאים, בהגדה, במיתולוגיה, שקיימת בספרות העברית, אם אני לא טועה, איזה 400 שנה, ובספרות יידיש, כן, אולי איזה 100-200 שנה, הדמות של לילית, אשתו של השטן. יחיאל, זה לא דוגמה של השאלה תרבותית, בין תרבותית? הרי זה פולני כל זה. לא, לילית, אני לא יודע עד כדי כך, אבל אני יודע שלילית יש לה היסטוריה מאוד ארוכה בספרות העברית, וגם בספרות יידיש, כן? אוקיי. עכשיו, יש ספר של מרגליות, שנקרא מלאכי עליון, והוא שם, זה ספר על המלאכים, על האנגליולוגיה העברית, ושם זה מחולק צד ימין וצד שמאל. המלאכים, כן, החיוביים, והמלאכים בעולם השלילי. ואני מניח, אני כבר לא ראיתי את הספר הרבה שנים, יכול להיות ששם הוא מדבר על לילית ועל ההיסטוריה שלה וכו'. אם יש לזה איזשהן השפעות מאנגליולוגיה נוצרית, אני לא יודע. לא יודע. אבל זה מושרש מאוד בתוך התרבות היהודית. למשל, אהרון צייטלין... מה? כן, עכשיו אני שומע. אהרון צייטלין, הסופר, כותב היידיש והעברית, שנולד המאה ה-19. כאשר הוא היה... אין לי מושג.
רגע, אני עכשיו באמצע של שיעור, אני אפילו לא יכול לצאת אליך. מי מדבר? תעשה מיוט, הלו. שלמה, תעשה לך מיוט. אני עשיתי לו מיוט, זה בסדר. זה הוא עשה, כן. אוקיי. לא הבנתי מה קורה. אוקיי, אז אהרון צייטלין, כשהוא היה אולי בן 10, הוא כתב שיר על לילית. ולמה? מכיוון שאהרון צייטלין הוא בן מצד האבא ומצד האמא של חסידי חב"ד. והוא ספג את האגדות היהודיות. וכבר כילד קטן, כן? הוא כתב על לילית דווקא מבחינה חיובית, שהרי לילית היא דמות שלילית. האישה המפתה בעולם השמאל. אוקיי. בלה, אם יש לך כוח, עוד בית. כן, יש לי, אבל אני לא רוצה לגזול. בסדר, נעשה עוד בית. Sie kämmt sie und kreiselt und flecht sie kokett. Samael liegt noch und räuchert in Bett. אוקיי. שורה ראשונה. Sie kämmt sie und kreiselt. היא מסרקת אותם, את הטלטלים, ומסלסלת. קרייזל, מהמילה קרייז, שזה עיגולים. עכשיו, מי שעושה לו טלטלים בצורת עיגולים, מסלסלת, כן? שורה שנייה. אוקיי. ונפלקוקט, וקולעת אותם בחינניות. נכון. סמאל ליגט נוח ונרויכרט אין בית. סמאל עוד שוכב ומעשן במיטה. אם תשימו לב, יש לנו כאן טון בשירה שמזכיר את מנגר שבא אחר כך. הרי מנגר בשירים שלו על התנ"ך, כן, יש לו סגנון כזה משעשע, כמו שפרץ כבר קדם לו עם איזה כמה עשרות שנים טובות. הבית הבא, השורה הבא. מישהו רוצה לקרוא? מישהו בא לו? לא, זה ודאי שאנחנו נבקש, אבל יש לנו 140 בתים, ואני מנסה לדחוף את זה טורבו. אבל אם את עייפה... אין לי בעיה, רק שאני לא רוצה... לא, אני לא עייפה, רק אני לא רוצה שאף אחד ירגיש מקופח. אף אחד לא ירגיש מקופח, כי אנשים ירגישו עוד יותר מקופח אם אנחנו נתחיל לקרוא לאט מדי, ואז הריתמוס יסבול. תני לי להחליט איך להכניס את האלמנט של הדינמיקה. כן. בכבוד. אוקיי. Und schmusen vertreut von dem und von jenem, ויימן צופקן הריין אין גהנם. קודם כל לא כתוב ויימן, אלא ומן. אחר כך לא כתוב ומן. טוב, אני פולניה. כן, ויימן צופקן. כן. הריין אין גהנם. בדיבור דיאלקטי, כשאת מדברת, את חייבת להשתמש בדיאלקט שלך, וזה נקודת חן. אבל בסטנדרט יידיש אנחנו חייבים להגיע לקריאה אחידה. אוקיי, שורה ראשונה של הבית. כן. Und schmusen vertreut. לא כתוב שמוסן. שמואסן. פותחים את הפה, כן? תזכרו תמיד, אני גם אומר לאדריאן, תזכרו במשל של העורב והשועל. אתם מכירים את המשל? אני כבר לא זוכר מי מהממשלים המפורסמים כתב אותו. עומד לו עורב עם חתיכת גבינה בפה, ועובר שועל למטה ומסתכל על העץ, ומתחשק לו לאכול את הגבינה. כן? אז הוא שואל את השועל, כן? הוא גורם לו לדבר,
ואז השועל פותח את הפה, שמואסן, כן? והגבינה נופלת. ביידיש, כשיש אות עין, צריך לפתוח את הפה. אוקיי. ושמואסן? פרטרויט, אני לא יודעת בדיוק מה זה. קודם תקראי את השורה מלא. ושמואסן פרטרויט. זה שורה מלאה? כן. אוקיי. ושמואסן, תרגום, שמואסן? משוחחים, ומשוחחים. פרטרויט, כאשר יש מילה שאת לא יודעת, קודם כל תטפלי בה כאילו זה תולעת. תתחילי לחתוך חתיכות עצמאיות. אוקיי. אז אני מחפשת טרויט. טרויט. כן. מישהו מצא טרויט? לא, ככה לא תמצאו. יש פר ויש טרויט, כן? עכשיו, פר, אמרנו שיכול לתפקד כפרפיקס, לא רק בפועל, גם כשהופכים את זה לאדיקטיב, לשם תואר, טרוי, טראי, טראי זה נאמן, פרטרויט, בנאמנות גדולה, שמואסן פרטרויט, מדברים באינטימיות, בצורה שאחד, כן, סומך שמה שהוא אומר לשני נשאר ביניהם, כן, כמו שאומרים בצרפתית, אנטרנו ביניהם. אז הם מדברים, פרטרויט, איך נגיד את זה בעברית? בנאמנות, כן? כשאחד סומך על השני. שורה שנייה. רגע. יש לנו תקדים בטקסט שקראנו בהתחלת הקורס. איך אומר סוצקבר? ונחמוז דוח גוד גטרייר דיר פרטרויין מיין פרמל. ואני חייב גוד גטרייר אלוהים הנאמן, דיר פרטרויין, להפקיד אצלך בנאמנות את הרכוש שלו. אוקיי, שורה שנייה. פונדם ונפוניינם. ונפוניינם. מדברים על זה ועל ההוא. מה שאומרים על דה ועל ה. על דה ועל ה. עכשיו, בתרגום מילולי, משוחחים ביניהם פונדם של זה, כמו שם, ופוניינם של ההוא, של העניין, על דה ועל ה. שורה הבאה. ומן צו פקן, פקן... לא קל. זוהי מילה שאבא שלי היה משתמש, אבא שלי היה מבולין, זאת אומרת דרום פולין, וכשהוא אומר פקן, הוא היה לתפוס מישהו. לארוז מישהו, כן. לא, נכון שהפקל זה חבילה, פקן זה לארוז, אבל ביידיש וולינית כנראה, הכוונה זה לתפוס. ברגע שאתה תופס מישהו, אתה אורז אותו בתוך ידיך, אתה תפסת אותו. ופה המילה היא נאמרת בשפה סלנגית, זה כמו סלנג. לא כותבים את המילה פקן במובן לתפוס ביידיש גבוהה. אל תשכחו שסמאל ולילית הם דמויות שליליות במיתולוגיה ובאגדה היהודית, ולכן הם מדברים גם בשפה של הרחוב. פקן זה לתפוס מישהו בשפת רחוב. אז הם מדברים על דה ועל ה, ועל מה הם מדברים? ומן פקן הריין אין גהנם. בדיוק. את מי לתפוס להכניס לגהנום.
בדיוק. או, אם אתם רוצים, עם המשמעות היותר מעוגנת של המילה פקן, את מי לארוז לתוך הגיהינום. כי התפקיד של סמאל ולילית זה להסיט את בני האדם מדרך הישר, ולגרום שיגיעו לגיהינום ולא לגן עדן. אוקיי, מישהו אחר רוצה לקרוא? אני מוכן לנסות. אוקיי, שלי. Wenn man zu schmeißen mit eiserne Ritter, wenn man zu כן. prägeln zum Verstick auf Putter. Zum Frühstück auf Peter. Zu Frühstück, נכון, zu Frühstück, סליחה. ריטר ופיטר. כן. ריטר זה, הבנתי, פולנית. אוקיי. כן. בסדר. תרגום, תקרא את השורה הראשונה. ומן zu schmeißen. ומן אני לא... רגע. הם משוחחים ביניהם על דה ועל את מי לתפוס ולהכניס לגיהינום, ומה עוד הם אומרים? ומן zu schmeißen. תרגום. ומן... את מי בעצם לחכות עם מלכות כזה. שמייסן זה עם... נכון. עם שוט כמעט, או עם משהו כזה. נכון. את מי להלקות? את מי להלקות? הם יודעים רק דבר אחד, לעשות רע לבני אדם. אז את מי להלקות? הם הרי צריכים לתכנן, כן? יושב לו מוניש ולומד גמרא, ויושבים לו סמאל ולילית, ומתכננים תוכניות. ומן zu schmeißen, שורה הבאה. mit eiserne Ritter. זה אני לגמרי לא הצלחתי לפענח. לקרוא, אתה יודע. אני יודע שאתה חושב שאני יודע, אבל אני לא הצלחתי בעזרת המילון. אני לא יודע שאתה יודע. המילון לא עזר לי. תעזוב את המילון. עזבתי. תעזוב את המילון. אתה רוקד על יותר מדי חתונות. עכשיו אנחנו בקריאה נכונה. כן, שורה שנייה. קראת קודם. mit eiserne Ritter. בדיוק. אתה שוכח שמה שאתה מתבקש קודם זה לקרוא. אחר כך תלך לחפש. ומן zu schmeißen, את מי להלקות, במה? mit eiserne Ritter. במה מלכים אצל הגיהינום שם? מה זה אייזרנה? משהו מברזל או מ... כן, כן. נכון, בברזל, וריטר, אלה מגלבים, היינו אומרים אולי בעברית. כן, אם שותים מברזל, אם מגלבים מברזל בגיהינום, שם לא מלטפים אותך. שורה הבאה. ומן zu prägeln, אני עושה מה שאתה עושה, אבל את מי בעצם, כמו על מנגל, כן? את מי לטגן. את מי לטגן. To fry, לטגן, כן, את מי לטגן. לטגן. רגע, אתם זוכרים שאמרנו, ורס פרגולט פובידלה, קלפן זיר די פינגר. מי שמתגן ריבה, האצבעות נעשות דביקות. העלינו פעם את הפתגם הזה. את מי לתגן? כן? כן. zum Frühstück auf Putter. פרישטיק זה עד בוקר. כן, ופוטר זה חמאה. נכון, את מי לתגן במקום שמן, אז בחמאה, כן? בשביל ארוחת הבוקר. יופי. הם אפילו לא שומרים על כשרות, הם מערבבים חלב בשר. בוודאי, זה השטן וזה לילי. זה פרץ עושה את זה בכוונה. יש פה הומור לא קטן. הלאה. כן, זה נכון, אבל לפי ההלכה, בשר אדם נחשב פרווה, כך שהם כן שומרים על כשרות. כן. מאיפה זה, אפרים?
לא, זה בפירוש קראתי יש איזשהו נימוק גם באיזשהו ספר הלכה שקראתי. אל תשכח שחמאה עושים ממה? מחלב, לא? כן, כן, אבל רק בשר אדם זה פרווה. מה זה פרווה? לא בשרי, בשר אדם זה לא בשרי, נחשב פרווה. מבחינה זאת. מבחינה הלכתית. כן. אנה איתנו גם כן. כן, שלום לכולם, סליחה. שלום. תמשיך, שלי. תגידו לאנה איפה אנחנו. רגע, שלמה נשאר איתנו או שהוא עסוק במשהו אחר? שלמה איתנו, כן. אוקיי. 37. איזה מספר? אני כאן. כן, אנחנו בבית 37. 37. תודה. שלי, תמשיך. In einem Morgen klingt es... לא כתוב מורגן. מורגן. נכון. In einem Morgen klingt es stark, es zittert die Teve, im zappelt der Berg. Es zappelt der Berg, כן. שורה ראשונה. בבוקר נחמד, קודם תקרא את השורה עוד פעם, תקרא אותה עוד פעם. In einem Morgen, בבוקר נחמד, או יפה, כן. klingt es stark, אני לא יודע מי זה, אבל מישהו מצלצל חזק. לא מישהו, כתוב אס קלינקט. זה מצלצל, אין פה גוף. זה impersonal. זה הספיל, מצלצל. עכשיו, אנחנו נכנסים כאן, היה לנו מבוא כפול. מצד אחד תיאור של מוני לומד הגמרא, מצד שני עולם השטן ולילית, ועכשיו פרץ מתחיל לחבר בין שני העולמות. בבוקר יפה, es klingt stark. שומעים צלצולים חזקים. שורה שנייה. זה כבר השלישי. es zittert die Teve, זאת אומרת, התיבה רועדת. נכון. es zappelt der Berg. וגם ההר שעליו שוכבת התיבה, כאילו מתנדנד. לא, מה ההבדל בין ציטרט וצפלט? שאלה טובה. טוב, יש לכם מיליונים, תחפשו, זה מאוד חשוב להבין את ההבדל. יש לי את זה באנגלית, ציטרט זה שיבר או קוויבר, וצפלט זה סקוורם, אבל איך לתרגם את זה לעברית? נכון. אז אני אתן דוגמה, אתם תגידו, אני לא מומחה לסוסים, כן? אבל זה דוגמה שיעזור לנו. תראו, כאשר מישהו רועד, כן? אז אנחנו רואים תנודה בגוף. צפלן, כאשר אתם רואים סוס, כן, שנגיד איזה זבוב עומד לו על האור, אתם רואים רק את האור זז. זהו הצפלן. ציטרן, כל הגוף רועד. צפלן, רק איזה שריר אחד זז. איך? רוטט? אולי, כן, רוטט. רועד ורוטט. רוטט, אם אמנם זה נכון בעברית, זה פחות מרועד. עכשיו, ההר, כן, מכיוון שהר הוא דבר הרבה יותר מוצק, אז יש איזו תנועה טקטונית קטנה, כן? לא כולו רועד, אלא רק חלק. הלאה. שלי. Es springt Schir Samuel Arois von dem Bett, herein es beweist sich der Schrocken Asched.
אוקיי. שורה ראשונה, תחזור עליה. Es springt שיר סמואל, אז... נקרא את שתי השורות. Es springt שיר סמואל הרויס פונם בית. מהו הפועל? שפרינגט הרויס. או שפרינגט הרויס כמו שכתוב שם, אבל אם זה היה בפרוזה... איך? הרויס שפרינגט? הרויס שפרינגן, שם הפועל, הרויס שפרינגן. איך היית מתרגם הרויס שפרינגן? לקפוץ החוצה כאילו? בדיוק, בדיוק. עכשיו תתרגם שורה ראשונה. זו הבעיה. השיר של סמואל כאילו... איזה שיר? שום שיר. גם, רגע אחד, שם כתוב שין יוד ריש או שין יוד עין וו ריש? אני שואל. שין יוד ריש. שיר. המילה שיר זה לא שיר בעברית, שיר זה כמעט. כן? ביידיש, למשל, אומרים, is שיר gestorben. הוא כמעט מת. השיר זה לא קשור לעברית. כן? עכשיו תתרגם. שפרינגט רויס סמואל פון בית. רגע. מה זה בית עוד הפעם? אוף. מילה שאנחנו מה זה בית? מה זה בית באנגלית? תחשוב אנגלית, תדע יידיש. המיטה. מה? כן. אז סמואל... שיר זה כמעט, כן. כן, סמואל כמעט וקופץ לו מחוץ למיטה שלו. בדיוק. הלאה. הריין es beweist sich der רגע. לפני המילה הריין, יש נקודה? לא, הריין זה המילה הראשונה, אבל זה במרכאות. ומה יש אחרי המילה הריין? מפריד? מקף, כן, מפריד, כן. מפריד. מקף כזה, כן, מפריד. הריין במרכאות, המרכאות רוצות להגיד משהו. הם בעצם, תשמעו, פרץ הוא אומן. בפורים שפיל, בהצגות פורים, כן, כאשר מרדכי מופיע על הבמה, הריין, מורט חדומיין. הריין הזה זה הוראה סצנית. הריין, כנס. כן? אז מי נכנס? הריין הזה זה פקודה של במאי. כנס, ואז נכנסת דמות. מהי הדמות? תקרא את... הריין, es beweist sich der Schrocken השד. תרגום. בווייס זה להראות כאילו, או להפגיע. מופיע. הוא מראה את עצמו, מופיע. אנחנו נתרגם את זה, מופיע. כן. אז בווייס sich מופיע. der Schrocken זה קשור לפחד. נכון. מופיע שד כולו מפוחד. שד מפוחד. עכשיו, למה? דר שרוקן, שוב, אם אנחנו מנתחים את המילה כמו תולעת, יש לנו שרוקן, שרק, פחד, והפרפיקס דר, שזה, אם זה היה פרפיקס של פועל, עשיית פעולה עד הסוף. אז פחד עד הסוף, מפוחד. מופיע שד מפוחד כולו. איזה סליחה. כן, תשאלי ענה. horrible, כן? שרק. something horrible, something frightening. לא, שד זה דיאבל קטן. נכון. כן. אוקיי. תמשיך שלי. הבית הבא. 39, und gebracht hat an extra
report. Koim vos schluckerst, כן, avort noch avort. נהדר. תשימו לב שפרץ, כשהוא מתאר את העולם משמאל, הוא משתמש, אמרנו, בסלנג, אריינפקן, הוא משתמש במילים צרפתיות, קוקט, הוא משתמש במילים לועזיות, רפורט, הוא מאפיין את העולם של השמאל, את העולם של השדים והשטן, בשפה המיוחדת להם. כאשר הוא תיאר בהתחלה את מוניש, זו הייתה שפה למדנית שונה לגמרי. תקרא את השורה הראשונה של בית 39 ביידיש. Ungebracht hat an extra report. תרגום. קודם תהפוך את זה למשפט פרוזה. hat gebracht, אבל השאלה, אני לא יודע מה זה gebracht בדיוק. לא חשוב. קודם תהפוך את זה. אתה קודם תחפש להבין. קודם תעשה מזה פה משפט. hat gebracht. כן. an extra report. יפה. מהו הפועל? hat gebracht. אוקיי. hat gebrachen, whatever. מה זה ברנגן? ברנגן זה להביא? נכון. hat gebracht. הוא הביא. אוקיי. מה הוא הביא? אני לא יודע. רפורט זה מה? זה דיווח נוסף? מה זה? כן, רפורט זה דיווח, an extra report. מה הוא הביא? אקסטרה זה כמו המילה באנגלית, אקסטרה נוסף? כמו בעיתון, בהוצאה מיוחדת, כי קורה משהו יוצא דופן. אז הוא הביא רפורט אקסטרה, זאת אומרת נוסף, כן? ומה אומר הרפורט? הלאה. קוים ווס שלוקרצט, אוקיי. עבור, עבורט. בקושי, נכון. שלוקרצן, מי יודע מה זה? זה לגהק. בדיוק. אז בקושי הוא מגהק, הוא מנסה לדבר, אבל מרוב התרגשות זה לא יוצא לו בזרם, אלא מילים מקוטעות כמו בגיהוק, קוים ווסר שלוקרצט, אבורט נוח אבורט. מילה פה ומילה שם, כאילו הוא לא יכול... לא מילה פה ומילה שם. אבורט נוח אבורט. מילה אחרי מילה. השם מנסה לדבר, למסור רפורט בעל פה. מרוב התרגשות, הוא כל הזמן נתקע. כאילו יש לו גיהוק. כן, כי הוא אמר לנו בבית הקודם שהוא נורא מפוחד, השד המסכן. בדיוק. פרץ הוא פה, אם היינו מביימים את זה, עושים מזה או סרט אנימציה, או מחזה, זה היה, פרץ היה הבמאי הכי מוכשר. אוקיי, הבית הבא. אך גרויסר מלך, es zittert dein Thron, was ist geschehen? Geschwind, Herr Baron. אוקיי, עכשיו יש שיחה בין השד למלך שלו, שזה השטן סמאל. מה אומר השד? תקרא שורה ראשונה. אך זה אקסקלמיישן, אוי, הוא אומר, כן. המלך הגדול, גרויסר מלך, כך הוא... שזה לא אלוהים חס וחלילה, אלא זה השטן, הוא פונה לשטן ואומר לו, מה הוא אומר לו? טוב, זה הבוס שלו. Es zittert dein Thron, הטרון זה המושב של המלך, איך קוראים לזה? נכון, הכס שלך, הכס המלך, הכס שלך... ציטר דיין, זאת אומרת, כס המלך רועד. הוא בסכנה, הוא בסכנה. עוד מעט הוא יתמוטט. למה? בואו נראה. ווס איז גשן, מה קרה? מי אומר? הסמאל עונה לו.
נכון. Geschwind, Herr Baron. ברון. מהר, geschwind זה... מהר, הר ברון. הר ברון זה כאילו גרמנית, הר זה... כן, ברון. הוא פונה אליו כאילו בשם בגרמנית. ברון זוהי דרגה נמוכה יותר מאשר מלך. ברור. השד בממלכת השטן הוא ברון. דרגה די נמוכה, אני חושב. אז סמואל מבקש מהשד לתת לו את הרפורט ולדבר מה קורה, למה הטרון, הכס של השטן בסכנה. מי רוצה עוד לקרוא? אולי אפרים, אם אתה פנוי כרגע. זהו, לא כל כך, אני מעדיף שמישהו אחר האמת אם אפשר. שלמה, אתה רוצה לנסות? זאת תהיה פעם ראשונה שנשמע איך אתה קורא, ופה אנחנו לא מתביישים, כי לומדים. אז אם אתה עושה הרבה שגיאות, אני אשמח. אם אתה לא תעשה שגיאות, אני אשמח עוד יותר. אם אתה מוכן להסתכל. In Königreich Polen, hart bei der Grenze, liegt sich ein Städtele, groß wie ein Genetz. גנץ. אוקיי, תקרא עוד פעם את השורה הראשונה, ואז ביידיש, ואז תנסה לתרגם. In Königreich Polen, בממלכת פולין, יופי. hart bei der Grenze, אני לא יודע מה זה גרנץ. מה זה הארט? גבול. הלב... לא, הארט באנגלית זה לב. פה הארט זה דבר קשיח, קשה. הכוונה פה קרוב מאוד קרוב by der Grenz, אצל הגבול. אצל הגבול. בממלכת פולין, קרוב מאוד לגבול, הגרנץ. ליegt sich השטייטלה, שוכנת עיירונת. נכון. גרויס wie הגנץ. גנץ. גדולה, בגודל של גנץ, אני לא יודע מה זה. של גנץ. גנץ זה פיהוק. זה? פיהוק בעברית. גדולה של פיהוק, כן. כשיש פיהוק, הפה נפתח קצת, זאת אומרת, עיירה קטנטונית, הבית הבא. אני מנסה לבדוק מהו האוצר האקטיבי שלך, ומהו האוצר הפסיבי. עוד כמה דקות תקרא, ואני אוכל לנחש. כן. איפה אנחנו? זה ברח לי. 42. 40? כן, אונקוים. 42. Onkoim was men seht es, man hört es euch sollten, heißlach... רגע. כשיש עין, חייבים לפתוח את הפה הרבה. עין זה כן? אמרת זולטן, אבל זה עין, זה זלטן. הלאה. זלטן, heißlach וניסלח, von Schmoit gezelten. von Schemes gezelten. אוקיי, שורה ראשונה, תחזור עליה. ונקוים ווסמן זטף, קוים אני לא יודע מה זה. קוים בקושי. אינקום ווסמן זט, מה שבקושי רואים, את מה העיירה הזו קטנה, שורה שנייה, תחזור עליה ביידיש. Man hört es euch selten, ששומעים וגם זלטן, שאני לא יודע מה זה. לעתים רחוקות. רגע, man hört es,
שומעים את העיירה, הכוונה היא שומעים עליה, בגלל שהיא כל כך קטנה, אף אחד לא מדבר עליה, מנהרטס זלטן לעתים נדירות. כי זה עיירה חבוית אל, אף אחד לא יודע עליה. הייזלך וניסלך, הייזלך וניסלך, הייזלך וניסלך, תרגום. ניסלך זה אגוזים. כן. הייזלך, אני לא זוכר מה זה, אבל זו מילה שהייתי צריך לדעת. אתה לא חייב לזכור. לאט לאט, אם תקרא הרבה יידיש, גם ידע פסיבי שהיה לך בילדות יעלה לבד. הייזלך, מה זה היחיד? מי יודע? הויז. הויז. הויז, בתים, בית. הייזלך, בתים קטנים. נכון. ויניסלך, בתים קטנים כמו אגוזים, איך קוראים להם? העגולים הקטנים האלה, כן? אז בתים קטנים כמו אגוזים, השורה הבאה. פון שמויס גצלטן. לא שמעתי את המילה הראשונה. פון שמויס גצלטן. המילה שיימס, אנחנו הקדשנו 29 שיעורים להסביר עד כמה הקומפוננט העברי, המרכיב העברי של השפה העברית, נמצא בכל מקום בתוך יידיש. שיימס, שין מם וף תף, אמרנו, איך? שמות. מה זה שמות? שמות? רבים של שם? לא. כן, לא. רבים של לא של שם, רבים של שיימה. שין מם עין, כן? והכוונה היא לדפים בודדים מתוך ספרי קודש, שעליהם נמצא השם המפורש או שם אלוהים, ויהודים נהגו, כאשר היה דף כזה, תלוש מתוך סידור, מתוך ספר שיש בו, ספר עם קדושה, היו להכניס אותו לגניזה. בדיוק. אז השיימה זה דף כזה, בגלל השם של אלוהים, הכינוי או השם המפורש. אז פונהי, איך השורה הזאת? פון שמש גזלטן. גצלטן. אז העיירה הזאת בנויה בתים כמו ניסלך, כמו אגוזים קטנים, וגצלטן, גצלט זה אוהל. האוהלים, איפה שאנשים חוסים בהם, עשויים מדפי ספרי קודש. כן? צורה פיוטית להגיד ששם גרים לומדי תורה, כנראה. רוצה עוד בית? In ganzen Zendlik zu zählen euch Finger, es beißen die Ziegen, die Dächer vor Hunger. לא, פרהינגר בגלל החריזה הפולנית של פרץ. נכון שזה הונגר, אבל פרץ חרז פינגר עם הינגר. כמו שאבא שלי, שבא מבולין, הוא על כלב, הוא לא אמר ההונט, הוא אמר ההינט, כן? שזה יידיש דרומית. שורה ראשונה תקרא ביידיש, ואז ננסה לתרגם. In ganzen Zendlik, ganzen זה הכל, וצנדליק זה משהו עם עשירית. צנדליק. בסך הכל, אומר פרץ, בסך הכל כ10. עכשיו נראה מה, בשורה השנייה. צוצלן אוי פינגר, שניתן לספור את זה באצבעות. אצבעות, כיוון שבשתי ידיים יש לנו כ10, אז מה זה כל כך מעט יש? שורה שלישית.
בייסן די צינגן, זה נושך את הלשון. לא, מכיוון שאמרת, זה לא כתוב ציגן, כתוב ציגן. אם יש עין, היא מיותרת, אבל אין עין, אני חושב. אין עין. אין עין. מה? אני אגיד לך למה אין עין. מפני שזה טקסט שאנחנו הכנו לפני 50 שנה בחוג ליידיש בשביל התלמידים, כדי שיקראו נכון, וזרקנו עינים מיותרות. עכשיו, in ganzen אצנדליק צוצל אוי פינגר, זה מתייחס למה שנאמר קודם. הבתים בתוך העיירה הזאת הם בסך הכל כ10, שאפשר לספור אותם על אצבעות שתי ידיים, ואז הוא עובר לתיאור להרחיב אותו, ואיך תקרא את השורה עוד פעם, Es beißen die Ziegen. תרגם. Es beißen die Ziegen. תנסה לתרגם. Es beißen, זאת אומרת שזה נושך את ה... מה זה ציגן? אוקיי. זה נורא מעניין. היידיש שלך בנויה, היידיש הפסיבית, בנויה באמת ממה ששמעת בבית, אבל כל מה שחורג, כן? ההורים שלך או איפה שגרת, אתה נולדת בארץ? אני נולדתי בארץ, אבל דיברו אצלי בבית יידיש. יפה. אבל אתם גרתם באיזה עיר בארץ? ירושלים. אז בירושלים אין ציגן. מה זה ציגן? עיזים. עיזים. כן? כל דבר שאינו שייך לנוף שהיה סביבך, לא דיברו על זה, כן? אז בייסן די ציגן, נושכים העיזים, השורה האחרונה, די דחר פאר הונגר, את הגגות מרעב. כן, כן. אז מה זה הדבר הזה? אני מאתגר את כולכם. מה רוצה להגיד פה פרץ? איך יכול, מה זה ציגן אמרתם? עיזים. איך יכולה לעז לנשוך גג? ומה זה בכלל? רק מי שהיה בפולין. הגגות עשויים מקש. רגע. רק מי שהיה בפולין כמוני טיול של האוניברסיטה ב-84, ובלה יודעים את העניין. תגידי, בלה, מה העניין? הגגות בכפרים, בעיירות הישנות, הם עשויים מקש. בסדר, אבל איך מגיע העז עד לגג? היא מטפסת, יש המון סיפורים של שולם עליכם, איך העיזים מטפסות על הסוכה ועל הגגות. אוקיי. כן. זה נכון. עכשיו, בלה, מכיוון שאת גרת בסביבה כפרית, משם את יודעת את זה? מה את יודעת על פולין? היית בפולין? הייתי כמה פעמים בפולין. יופי. עכשיו, אני כשהייתי עם המורים והסטודנטים ב-84, ואז אני ראיתי, היינו נוסעים באוטובוס סחור בכבישי פולין, ובצידי הכביש, בעיירות שהיינו עוברים, ראינו מה שאומרים חטות, בתים של עיקרים, שהגג כמעט ונשק לכביש, הם היו כאילו כמעט מתחת לכביש. העז לא היה צריך לטפס אפילו. הלאה. שלמה, זה לא אשמתך שלא... לא, בסדר, דרך פאר הונגר. לא, אני סתם... אוקיי, כן. Und still wie Quarot, Menschen wie Meitim, kein Gava, kein Tava. רגע, Menschen wie Meisim. הרי גם בעברית אין דגש בתף, ולכן כשיש תף בלי דגש, אז זה כמו סמך, כמו שבס. Menschen wie Meisim, kein Gava, kein Tava.
קיין גיא וקיין טייבה. קנטגבה, קנטבה, מלא פון... לא, זה מילה עברית. גיא ו... אני יודע, מלא פונטניטים. טענייסים. טענייסים. פונטנייסים. זהו. In still wie Akkord, שקט כמו קבר, כמו קברים, מנשן ומייסים, אנשים כמו מתים, נכון. גאווה, קיינטבה, בלא גאווה ובלי גאווה. ההיגוי ביידיש של מילים עבריות, זה תצטרך ללמוד. קיין גיא וקיין טייבה. מתארים פה את העיירה הקטנה הזאת. אין שם לא גאווה, לא אגואים, קיין טייבה, אין שם מה שאנחנו אומרים באנגלית לוסט, תאווה. וזה בדיוק מה שהשטן ולילית מחפשים. הלאה. מלא פונטניסים, חיים בשביל צומות. לא בשביל, אלא חיים מצומות. חיים מלא לאכול. כמה צומות יש בשנה, מישהו יודע? 5, 6, לא זוכר. זהו, אז יש משהו קבוע, אני גם לא זוכר, אבל יש לנו יום כיפור, ויש לנו 17 בתמוז, ויש לנו צום גדליהו. 10 בטבת. 10 בטבת. יש מספיק. ותשעה באב. איזה 6, כן? אז הם כל תענית שהיא מבחינה הלכתית נוהגת, הם מקיימים. אוקיי, הבית הבא. Kein Chassidim, kein Deutschen, hat Tora Akium, wachsen Rabbonim mit Post Iluim. Kein Chassidim... פושט. רגע, פשט. אבל רגע, תקרא את השורה הראשונה ביידיש, אני לא הבנתי אותה, תקרא אותה עוד פעם. kein Chassidim, kein Deutschen, הם לא חסידים, והם גם לא מתנגדים. לא כתוב, זה זיינן נישט, הם לא. כתוב, kein חסידים, kein Deutschen. אין חסידים ואין מתנגדים. ולא דייטשן. מה זה דייטשן? דייטשן זה משכילים. גרמנים. אין חסידים ואין משכילים. כן. זה פשוט עיירה ישנה, הדור הישן, מלפני כמה מאות שנים, שהחיים מתנהלים ברציפות אחת, ללא פגע עם המודרן. שורה שנייה. עוד תורה הקיום, שמתקיימת התורה. כן, אבל ההיגוי, רגע, זה יהיה לך, תרשום לך, תתחיל לרשום לך היגוי ביידיש. הוט טוירה. הוט טוירה הקיום. הוט טוירה הקיום. תרגום? לתורה יש קיום. רגע, זה תרגום נכון, אבל לא מספיק. עכשיו אתה תשמע, אם יתר חברי הקבוצה הפנימו מה שאני מנסה להסביר להם כבר 42 שעות, מה חסר בתרגום של שלמה. הוט טוירה הקיום. מי מתנדב להראות את ידיעותיו המופלגות בשיעור הזה, בשיעורים שאנחנו לומדים. התרגום של שלמה נכון, אבל חסר שם משהו. ידוע. לא. זאת אומרת, אין חסידים ואין משכילים, אבל לתורה יש קיום. אבל? מי אמר? שלמה אמר אבל? אני אמרתי אבל, כן. מי זה? לא, אין שם שום מילה בשביל אבל. לא כתוב אובר.
בעצם זה לכן, כי זה מחבר בין שני חלקי המשפט. הנה, אפרים זכר מה שאנחנו מדברים כבר 42 שעות. תסביר. תגיד עוד פעם, אפרים? זה בעצם לכן. תסביר ליתר חברי הקבוצה הנבערים מדעת שלא קלטו מה שאנחנו מדברים כבר 42 שעות, כן. לא, יש את החלק הראשון של המשפט, כן חסידים, כן דייטשן, והחלק השני, הות טוירה הקיים. והחלק השני מתחיל מהפועל. זה אומר שהחלק השני מסביר את החלק הראשון, או מקושר אליו, לכן זה... כן, אבל למה זה שמתחיל הפועל העזר, המשפט, למה זה אומר שזה קשור לקודם? אם זה לא היה קשור לקודם, הפועל היה במקום השני, לא במקום הראשון. כן, אבל אתה עכשיו, כמו תלמיד חרוץ, חוזר על מה שאני אומר, אבל בשביל מי שלא שמע את השיעורים האלה, צריך להגיד שביידיש יש כלל, כאשר בונים משפט, מבחינה דקדוקית, הפועל בא תמיד במקום הדקדוקי השני. למשל, איך הופ צן שקל. יש לי 10 שקלים. קודם באני הנושא, אחר כך הפועל. עכשיו, בשיר הזה, היה פרץ צריך להגיד, תוירה הות הקיום. זאת אומרת, קודם תוירה הנושא, אחר כך המקום השני, הות פועל העזר, כן? אבל הוא לא אומר תוירה הות הקיום, אלא הוא אומר הות תוירה הקיום. ברגע שאתה מקדים את הפועל, לא משנה אם זה הפועל העיקרי או פועל העזר, למקום הראשון מבחינה דקדוקית, אתה עשית קשר של קונסקוונס, של סיבה ומסובב עם מה שהיה כתוב קודם. אני יודע שזה לא כל כך קל להבין, כי זה, לי קל, מכיוון שאני דיברתי יידיש לפני שדיברתי כל שפה אחרת. אבל מה לעשות, לפעמים דקדוק צריך גם ללמוד כללים. אוקיי. שלמה, אנחנו מנצלים אותך. התיאוריה, הקיום, וקשן רבונים, גדלים רבנים, פשט עילויים. ופשט גאוינים, לא? עילויים. עילויים. אני מההקשר אומר, גדלים עילויים. כן, אבל מה זה פשט? אתה לא יכול לדעת, כי אתה גרת בעיר ירושלים, שהיום יש לה 800,000 תושבים, וגם קודם היו לה כמה מאות אלפים, וחקלאות זה לא החלק החזק ביידיש הפסיבית שלך. פשן, מה זה פשן, רבותיי? לטפח אולי? מה? להזין. לא, אתם לא יכולים לדבר כולכם. אולי זה לפתם. לפתם. קרוב, אבל לא זה. פשן זה מה שהרועה עושה עם העדר. הוא מפשט, מוציאים למראה, נכון, מפתמים במראה, כן? רואים את העילויים, כמו שרואים את העדר. עדר זה הרבה, ולכן בעיירה הקטנה הזאת, העילויים הם רבים, כמו עדר, כן? זו עיירה של לומדים רבים, עיירה שאין בה שום קשר עם המודרנה, אין גם חסידים. תראו, זה שפרץ אומר דבר כזה, אתם צריכים לדעת, פרץ הוא חי בזמושץ'. זמושץ' היא עיר בפולין, ואני סיפרתי לכם בשיעור שעבר, שבעיר הזאת, בזמושץ', שהיא נבנתה, כנראה, עד כמה שאני זוכר, על ידי מהנדסים איטלקיים,
הם לא נתנו דריסת רגל לרבים חסידיים. כאשר רבי חסידי או חסידים רצו להתיישב שם, גרשו אותם. כן? נחמדים. סליחה, אפילו באנגלית, במאה ה-19. אני מבולבלת, עכשיו אני מבולבלת. פשט, זה לא, באנגלית, פשט, כן. באנגלית, כן. כמו שאתם יודעים, אני לא יודע אנגלית, אני רק יודע ספרדית, אבל מה עושה באנגלית רועה הצאן? בצרפתי, שלי, מה עושה רועה הצאן עם He's nourishing them, he's feeding them. כן, אבל הפעולה של לקחת אותם לשדה שיאכלו, יש מילה... Grazing. Grazing או breeding, כן? כן. משהו כזה. ופשט עילויים, זה לא... יש הרבה. שלמה, הבית הבא, אם יש לך כוח. Zindwachsagoen wird noch verschämen, ganz Polen und Lite und Samos und Behemen. לא כתוב זמוש, כתוב זמות. Und Samut und Behemen. אוקיי, שורה ראשונה, רגע, תקרא אותה פעם, רגע שאני אוכל להבין. Zindwachsagoen, was wird noch verschämen. לא. שורה ראשונה, צינדווקסטגוהן, לא גוהן, צינדווקסטגוהן. תנסה לתרגם. וקסטגוהן זה צומח גאון. לא. רגע, שלמה, יש לי תיק נרבוזי. ברגע שאתם מתרגמים וקופצים מעל המילים הראשונות, אני נעשה עצבני. מה המילה הראשונה? צינד. מה זה? זה משהו עם אש, לא? משהו, לא יודע. לא. אני רואה איך פועל הידע הפסיבי שלך, אבל מי יודע מה זה צינד, רבותיי? עכשיו. אבל למה? איך המילה המלאה? אצינד. זאת אומרת, כשכותבים את המילה עכשיו ביידיש, זה א' פתח צדיק י' נ' ד', אצינד. עכשיו, פרץ עושה לעצמו ליצנציה פואטיקה, הוא לוקח לו חופש כדי לא לקלקל את הריתמוס ומוריד את האלף, כי אם היה אומר אצינד וקסט, זה כנראה מפריע למטר, לקצב השירי, אז הוא אומר, צינד וקסט הגוהן. עכשיו גדל גאון, כן? שורה שנייה. Was wird noch verschämen? לא כתוב פר. פר. מה כתוב? Was wird noch verschämen? verschämen זה... קודם קוראים נכון. מה המילה? was wird noch verschämen? verschämen זה להתבייש, לא? לא. To be shame. רגע. To be red. רגע, אנה. כן. היידיש הפסיבית שלך, שלמה, פועלת יפה, אבל בכיוון הפוך. העניין הוא, was wird noch verschämen. מהו הפועל, קודם כל? תנסה, שלמה. מהו הפועל? was wird noch... לא, was זה לא... wird verschämen. בדיוק. עכשיו, ואת פועל עזר של זמן עתיד. פרשמן, לבייש. לבייש מישהו אחר, לא להתבייש.
שיבייש. פרשמן זה פועל יוצא, טרנזיטיבי. הפעולה יוצאת ופועלת על מישהו אחר. אז עכשיו גדל גאון, ווס אשר, ות פרשמן. יבייש. אבל מה זה המילה נוח? ווס ות נוח פרשמן. סטיל. נוח. בעברית. נוח. עוד יותר. עוד יותר. שעוד יבייש. עכשיו הוא עדיין לא מבייש, כי הוא נער, ילד, בחור ישיבה, שאומנם יודע, אבל הוא עוד לא גאון, הוא גדל כמו גאון, הוא עוד יבייש. שורה הבאה. גנץ פולן וליטא, את פולין כולה ואת ליטא, נכון. ונזמות ונבהמן. וזמות ואת זמות ואת בוהמיה, לא, יכול כתוב להיות? זמות, כתוב זמות. זמות, כן. ההיסטוריונים שלכם, מה זה זמות, מה זה במן? במן זה בוהמיה, לא? כן. כנראה. וזמות? זה זמוש? לא, לא יודע. זמות, פעם ידעתי, אבל אני בגיאוגרפיה של פולין, לא כל כך חזק. אם תיכנסו לגוגל, תראו שזה, אנה צריכה לדעת, זה שם ישן של אזור מסוים בפולין. אנה, מה זה זמות? בהיסטוריה הפולנית. זמוש זה לא זמוש. לא, זמות זה זמות. ייכנס מישהו לגוגל, בבקשה, יכתוב אולי Z-A-M-U-T, איזה אזור, באיזו מאה בפולין. אוי. מה? אפרים. יודע. כן, רק שנייה, אני עוד לא יודע, דקה. גם אני מפולין עכשיו, אני בפולין, אני לא יודע מה זה זמות. יחיל, יש לי... היסטוריה. יחיל, יש לי משהו אולי, אבל זה לא פולין. זה לא פולין, זה פרוסיה. פרוסיה. זה פרוסיה יכול להיות. בגרמניה. אוקיי, מה כתוב על זמות? אני לא מצאתי זמות, אני פשוט הסתכלתי בתרגום. אפשר זה פרוס. אבל פרוסיה זה שייך לגרמניה, זה בכלל לא פולין. כן, כן, גם פולני, גם גרמניה. בהיסטוריה היה קשר בין פולין לפרוסיה וכו'. אז בסדר, אנחנו כרגע, אני מצטער שאני לא יכול לתת לכם הגדרה מדויקת באיזו מאה ובאיזה אזור, אבל זה כל אחד יוכל לחפש באינטרנט. כן, כן. לא הכנתי את השיעורים שלי עד הסוף. שורה הבאה. אנחנו פשוט ב7:30 בדיוק, אז אולי... הגענו, אוקיי. הזמן עבר יותר מדי מהר. כשאני אומר את זה לאסיסטנטים שלי, הם אומרים, נו, כשנהנים, אז הזמן עובר מהר. אני גם יכול להגיד אותו דבר. נהניתי למצוא את המקומות החלשים בידע הפסיבי שלכם, ואני מקווה שזה יעזור לכם. תקראו בבקשה את שני המאמרים שלי, Learning Yiddish by Proxy, מפני שזה מסביר את האקספרימנט שאני מנסה לעשות איתכם כשפני ניסיון, אבל אתם תרוויחו מזה אם הניסיון שלי יצליח. יום רביעי ב-6, אנחנו שוב מתכנסים, ואני מצטער, לא נגמור את מוניש לפני אוגוסט.